ברוכים הבאים למפעל קימברלי קלארק בנהריה. אני גאה לקחת אתכם למסע קצר, למקום שבו טכנולוגיה חדשנית, תהליכים פורצי דרך ואנשים מסורים יוצרים יחד מוצרים באיכות שאין לה תחרות. מוכנים? בואו נתחיל. קו אלסקה, קו מגבוני האף שמייצר את מותגי קלינקס וצבעוני שמצויים בכל בית בישראל. צוות הקו עשה מהפך של ממש בביצועי הקו ועומד באופן עקבי ביעדים המאתגרים שלו. מכונת נייר של מפעל נהריה, בין הבודדות במפעלי קימברלי קלארק בעולם, עם יכולת ייצור נייר גם מנייר ממוחזר. החיבור בין ההנהלה לעובדים מאפשר לנו לכבוש יעדים חדשים כל פעם מחדש. בתוצאות הסקר הארגוני למחוברות העובדים, המפעל השיג את הציון הגבוה ביותר במפעלי החברה בישראל. הקסם של מפעל נהריה הוא העובדים שלו, בוותק ממוצע מהגבוהים בתעשייה. אני עוד זוכר את עצמי כילד משחק כדורגל בחצרות המפעל, כשאבא שלי הוביל את תחום החשמל. קו 7 מייצר את המותג מולט. צוות הקו הוביל שינוי מקצה לקצה בביצועים, תוך הטמעת תהליכי מצוינות תפעולית ושיפור ביצועי הקו. התחלתי לעבוד בקימברלי קלארק לפני 19 שנה כמלגזן, והיום אני מנהל את מחסן חומרי הגלם של המפעל. התחלתי לעבוד בקימברלי קלארק לפני 14 שנה כמחסנאי. לפני 7 שנים מוניתי לתפקיד מנהל מחסן התוצג של המפעל. במפעל נהריה, בטיחות העובדים קודמת לייצור. יעד מספר 1 שלנו, כולם חוזרים הביתה בריאים ושלמים. מפעל נהריה זוכה שנה אחרי שנה וכבר מעל 20 שנה ב5 כוכבי יופי בתחרות תעשייה יפה ומקיימת בישראל.